שלום, היום אנחנו נראה לכם סרטון על צמצום, אז מקווים שתהנו, אני וחברה שלי ביחד. טוב, היא תראה לכם את הצמצום הראשון. עכשיו היא תראה לכם את הבא. זה חוצו. הנה היא תראה לכם. לא יצא טוב. מה לא יצא? טוב, לא משנה. סורי, אל תתחילו לי. כי היא סתם מבלבלת וסתם משוגעת. תודה לכם את המקום. טוב, עכשיו אני אראה לכם את צ'יפ. הנה. עמוד. עכשיו היא תראה לכם. את הארנב הזה אנחנו לא יודעים. קוראים לו ארנבי? לא, אני חושבת שקוראים לו בני. אז הנה בני. וזו טינקרבל. ולא טינקרבל, אתם מבינים? זו טינקרבל, היא סתם משוגעת. טוב, מקווים שנהנתם בסרטון, אז ביי. ביי. Sorry, חביבי.